מהון. ברדוגו, בוקר טוב, שבוע טוב, חתימה טובה. בוקר טוב, שבוע טוב, חתימה טובה, אבי. ברדוגו, אני רוצה ענייני תקשורת קודם כל. יש דברים שמעיקים עליי, אתה יודע, התוכנית נקראת אבי רצון בבוקר, ואתמול יושב מנסור אבס באולפן בגוש את העיתונות של בן כספית ועמית סגל, ומזכירים לו שהוא אמר שגם נתניהו וגם היטלר, גם נתניהו וגם היטלר הגיעו באורח דמוקרטי לשלטון, כאילו בן גוריון לא עלה לשלטון באורח דמוקרטי, ולוי אשכול לא היה כאן ראש ממשלה, וגולדה מאיר, ויצחק רבין, ושמעון פרס, ויצחק שמיר, ואריאל שרון, ואהוד ברק, הם לא עלו באיזה, רק היטלר ונתניהו. מי שאל אותו את השאלה הזאת? לא, לא עמית, רק, עמית. עמית שאל אותו? כן, לא, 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 לא עמ... אז תקשיב מה הוא המודיע המשטרתי אומר לו, כשעמית אומר לו, רגע, סליחה, נתניהו והיטלר, זאת ההשוואה שלך? אז המודיע המשטרתי אומר לו, הוא רק ציין עובדה, איך הוא אמר לו, רגע, הוא רק נקב בעובדה, ואני אומר, תשמע, אין כבר לאן יותר להידרדר, העיתונות נקברת בימים אלה בשידורים חיים, קבורת חמור. כשאומרים שיש, אני לא מתייחס לקטע של עמית, כי לא ראיתי אותו, ואני לא... סמוך עליי, הבאנו את ה... יש לי ידידות עם עמית והרבה הערכה לזה שלו, ולכן אני לא אתייחס, אני רוצה לראות את הקונטקסט של זה נאמר, אבל תן לי לקחת אותך רגע לעיתון הזה של מקור ראשון, של נגיד של שבת. אבל אתה מתקיל אותי, כי אני לא מכיר שם אף אחד, חוץ מהעורך חגי סגל, אני לא מכיר אפילו עיתונה אחד בעיתון הזה. אתה מכיר דווקא את יאיר שרקי, אתה מכיר את שרקי? שרקי מערוץ 2. מחצות 12. כן, אבל הוא כותב שם את הטור המרכזי, והוא מביא רעיון בסוף השבוע. זה לא ידעתי, הוא כותב הוא כותב מרכזי, הוא כתב הפרשן הפוליטי המרכזי של מקור ראשון, והוא מביא רעיון עם אחד, קוראים לו יאיר לפיד. והוא שואל אותו, בוא נגיד את ה... אני לא מתייחס באיזה עניין הוא שואל אותו, אבל שלושה עמודים. עיתון, יענו, של הימין, כן? אני לא רוצה לקרוא לו, הם מאוד נפגעים כשאני קורא לו בשם שאני קורא לעיתון הזה. ימין ששייך לקאט, רק לא ביבי. הוא לא שואל אותו שאלה אחת על סגירת ערוץ התקשורת, על סגירת ערוץ 14. שאלה אחת, מהותית, אתה יודע, אתה יושב מול ראש ממשלה חליפי, לא חליפי, ראש ממשלת מעבר, מישהו שבא מהתקשורת, שחי בתקשורת, ורוצה לסגור ערוץ תקשורת במדינת ישראל. תראה, יאיר לפיד הוא אדם מאוד מאוד, מה שנקרא, אוהב כבוד. אתה יודע, מי שמדבר עם יאיר לפיד, ודיברתי איתו בימי חיי עשרות שעות, כן? תמיד אצלו זה כבוד. אתה יודע, יותר גרוע, אתה יודע, כל הזמן היו רוצים, כשרצו לפגוע ב... אנשים מזרחיים, היו אומרים זה הכתבות שלו. מי שמכיר כן, את יאיר לפיד... על דוד לוי בעיקר. לא רק על דוד לוי, דוד לוי אנחנו סבלנו, היה המקור הגדול לכל השנאה הגדולה הזו של שנאת פוליטיקאים מזרחים, היה דוד לוי ואחרי זה סילבן שלום, אבל לא בנקודה הזו, רגע, אני רוצה לשים את זה בצד. מקור ראשון, אתה יודע מה? בסדר, נקרא לו בשם שאני קורא לו, הארץ עם כיפה, כן? הארץ עם כיפה, מביא רעיון מלטף שמה, שאלה אחת על סגירת ערוץ 14, הרי זה בעצם מה שהולך להיות פה, הולכים פה לסגור. תראה, כשהדיחו אותי מגלצה, אנשים, אתה יודע, כל פעם אומרים זה אישי, אומר להם, לא, אתם לא מבינים את העוצמה. הרי כולם היו מעורבים בזה, מבנט ושקד וגדעון סער וליברמן, ויאיר לפיד, שנתן את זה לאותו בני חוטה, לאותו בני גנץ. למה? כי הם אמרו, בוא ניקח את הפלטפורמה. בואו נשתיק את הפלטפורמה שמבקרת אותנו. עכשיו באים ומרימים את הרף, שים לב, יש שם כל מיני טענות, אני אתייחס רק לטענות שכלפיי, למה אני מפרש? אתה יודע, בינתיים הפרשנויות שלי יצרו את הדינמיקה, כי זה קובע סדר יום, אז מה אומרים? בואו נוריד את הלפיד הללי ונוריד את ברדוגו, ניקח את הפלטפורמה הזו, נוריד אותה, כי ככה נוכל לנצח. היום אני קורא בעיתון בדמרקר כתבה ענקית, תכף אני רק אמצא לך אותה, על מה שקורה במפרץ חיפה, כתבה ענקית לגמרי שמספרת סיפור גדול
על, על, על ההצלחה, ולא מספרים שם רק בקטן, באיזשהו משפט אחד בפנים, שבעצם כל הסיפור הזה, שאמור להביא קולות ליש עתיד, כי זה מביא איזו דרמה גדולה, עומד שם בראש המנהלת, כתוב שם באיזה קטן. אחד, קוראים לו, לא זוכר את השם שלו, אבל הוא בעלה של מרב כהן, השרה מיש עתיד. אתה מבין את התקשורת, את הכתבה, כדי שתבין אותה, קראת אותה היום בבוקר. כן, את מה שאתה קורא הנדסת תודעה, זאת הנדסת תודעה, קלאסיקה של הנדסת תודעה, אבל תשמע, ברדוגו התראיינה בסוף... יובל אדמון קוראים לו. כן. הסיפור של מרב כהן, אשתו, ממש קבוב בכתבה, אבל יש שם משבצת גדולה שקוראים לה תעודת זהות. תעודת הזהות של אותו אדמון, לא כתוב שהוא בעלה... שהוא בעלה של מרב כהן. לא מוזכר. זה לא כתוב, אותו אדמון הזה. אז עכשיו אני חוזר איתך למקור ראשון ולשרקי ולדברים שאמרת אתמול על... תראה, עמית סגל, אני חושב שקרה לו משהו לא טוב. עזוב, זה שהוא הלך עם בן כספית בעצם מחסל לו את הקריירה. תן לי, אל תפיל אותי. הקטע הזה שהליכוד... התפרסם שהליכוד הציע לו, דרך אגב, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אני לא ברר. מה התפרסם? התפרסם שהליכוד הציע לו שריון ברשימה ולשרן את הרשימה. לעמית סגל? כן. ומקווה שאתה... לא, ברדוגו, יש דברים, הרבה יותר דברים שאני לא יודע מאשר אני יודע, מתברר. התפרסם שהוצע לו מקום, אז עכשיו... מה תפקידו? תפקידו בעצם... ברדוגו, הרי אתה, מי אם לא אתה יכול כרגע... לבדוק? אני בודק את זה עוד שעה עם... אתה יודע מה, אפילו עכשיו, אני מרים... אתה יכול לבדוק את זה עכשיו? לא, אני שולח עכשיו וואטסאפ, כן... זה התפרסם. לא, אבל יש תגובה של נתניהו? יש תגובה של נתניהו ל... אני לא יודע, אבל למה אני מצפה לך? תן לי רגע אחד לגמור את המחשבה בשבילך. אז עכשיו, מה שאתה מתאר לי בהתחלה, תן לי רגע לקשור לך את הכל. אז הוא צריך להוכיח שהוא צדיק יותר מהאפיפיור. וזה לא משנה שלאותו מודיע משטרתי, הוא לא צריך להוכיח שהוא צדיק כמו מהאפיפיור. תמיד האלה שנמצאים בימין צריכים להצטדק. אז אנחנו בערוץ 14 צריכים להצטדק שאנחנו בעצם יש לנו דעה. למה? לאמנון אברמוביץ', לברוך קרא, לקושמרו, לרינה מצליח, יכולה להיות דעה ועמדה. ומחשבה, ולנו אסור שתהיה לנו דעה, כן? אסור שתהיה לנו דעה אם אנחנו אומרים כך, אם אנחנו אומרים אחרת. זה לא משנה אם אנחנו מביאים את החשיפות הכי גדולות, אם אנחנו מביאים את הפרשנויות הכי מדויקות. תראה, אני כתבתי ודיברתי גם אצלך שכל האסטרטגיה של יאיר לפיד היא להגיע לבחירות שישיות. לא רק של האסטרטגיה שלו, אלא של כל הגוש שלו. שהאסטרטגיה הזאת היא בנויה עם גדעון סער. פרסמתי את זה, דיברתי על זה. והם תקפו וביקרו, ואני אומר לך שהם פנו גם לישראל היום, ואמרו איך נתתם לכתוב דבר כזה. אממה, בכותרת של שרקי, בכותרת של לפני שבועיים של ישראל היום, אבל בכותרת של יום שישי האחרון, אומר שחור על גבי לבן, יאיר לפיד, אני מכוון לבחירות שישיות. אני יודע שאין לי ממשלה. האלה שאמרו, אנחנו הקמנו את הממשלה הזו בגלל שלא יהיו בחירות חמישיות, כרגע מכוונים לבחירות שישיות. אתה מבין את העניין הזה? אף אחד לא שואל אותם. מתי כבר אמרת את זה בפעם הראשונה? כי כותבים לי שכתבת את זה גם עוד לפני שזה גם ביום שישי בישראל היום. כן, לפני חודשיים אמרתי את זה, חודש וחצי אמרתי. ברדוגו, מבחינתי מה שאתה לא אומר אצלי בתוכנית לא קיים. אני חושב שאמרתי גם אצלך. אה, באמת? אבל זה... זה בסדר, אז אתה, אנחנו עושים פה תוכנית של ביקורת עיתונות. לא, ברדוגו, זה חלק מתפקידנו. אם אתה מחבר את הכל, אתה רואה שהעיתונות עושה, לא, אפילו בגילוי נאות, בתעודת זהות, לא אומרים שאיזה מישהו שכרגע עושים לו כתבה, שכל הכתבה שלה היא בעצם להלל ולשבח, כי מה הם אומרים שם? יאיר לפיד ומנכ"לית המשרד שלו
נרתמו, למה? כדי לגייס את הכוחות. לא אמרו שהוא בעלה של שרה בממשלה. תאר לך שזה הייתה מירי רגב, זה היה בעלה. הרי השמיים היו נופלים. כן. באותו רגע. תאר לך שהיה אומר את זה אתמול, אתה אומר לי, אני חייב לראות את ה... את העניין של עמית סגל, אני חייב לראות את הקטע הזה, אבל אני תאר לך שהיה מראיין את... רגע, ברדוגו, רגע, רגע. עמיחי, תן לברדוגו את הקטע, ואז... הנה. היטלר וגם נתניהו עלו לשלטון בדרך דמוקרטית. נכון, אז מה? אותו דבר? אז היטלר, נתניהו, הוא נקב עובדה. אבל, שוב... שמעת את המודיע המשטרתי, הוא נקב עובדה, אתה מבין? נתניהו והיטלר, סאווה, מה שנקרא, בערבית, אותו דבר. נתניהו והיטלר, זאת אומרת, תראה, כשאני אומר לך שהם מכינים את המצב הזה, הליכוד והימין צריכים לקבל הרבה יותר מ-61 מנדטים כדי שיהיה פה חילופי שלטון. אנחנו רואים פה שלא יהיה חילופי שלטון באופן רגיל, הם מכינים את זה. כשאתה משווה בטור סטירי, בתוכנית נצפית בטלוויזיה, בארץ נהדרת, את נתניהו להיטלר, אז אתה בוודאי מגיע כן, לה... כן, כן, ולא הזה. עוצרים אותו, ולא מגרשים אומרת, אותו מהאולפן. וכשאתה עושה מצב כזה, תראה, הדימוי הזה של מזהה התהליכים גם כן אותו אלוף, אלוף גולן, מלמד את הסיפור כאן כולו, ברגל כן. אחת, על כל המערכת הישראלית, וככל שאתה מתקדם, אתה מבין את עוצמת השטח, אבל אני רוצה להגיד לך גם בעניין הזה משהו אחד. אני מסתכל על עיתוני סוף השבוע ועל העיתונים ועל הדיווחים של הכתבים הפוליטיים. איך אומרים? אני מקשיב שם בכירים בליכוד. אוי ואבוי אם לא יהיה לנתניהו 61, בכירים בליכוד עשו טעות עם שקט. כולם במסכות, כולם יודעים במי מדובר. אנשים שהזכירו עשרות מיליונים כדי להגיע למקומות נמוכים בעשירייה הראשונה של הליכוד. אנשים שיודעים שבפעם הבאה הם יהיו אולי, אם הימין ינצח, שרים לאיכות הסביבה, אם בכלל לא יש בראש ועדה, כי המיקום שלהם מחבלים בתוך המערכה. תראה, יש פה מערכה מאוד גדולה, שגם מה שנקרא מתוך הבית הליכודי עובדים. אני אקח אותך גם לעוד מקום אחד. בישראל היום, אם כבר אתה עושה ביקורת, ישראל היום עיתון שאני כותב בו. מקבל חצי עמוד, בן אדם אנונימי, אנונימי לגמרי, קוראים לו אחד אנגרסמן, אני עכשיו הגדלתי אותו כי התפוצה שלך היא פי 100 מהכתבה. מי? איך קוראים לו? איזה אחד, לא משנה, עזוב את השם שלו, לא, כדי שלא נגדיל אותו. שהוא כבר עבר בבחירות הקודמות, הוא היה פעיל שטח עם יוסי דגן וכל האנשים האלה, הוא עבר לגדעון סער, ועכשיו... הוא עובר לבני גנץ. אני אמרתי, זה מקבל חצי עמוד. אני אמרתי, רגע, גדעון סער ובני גנץ זה אותו דבר. זה אותה מפלגה, מה אנחנו, זה ממלכתי. אומרת, ההתפטרות של, איך קוראים לה, שרה לימור לבנת, 500 פעם מהליכוד, היום התפטרתי, אתה הרי יודע, כל פעם היא אמרה, עד גם אתמול היא התפטרה מהליכוד, 500 פעם. הבן אדם עבר כבר לפני בחירות, עבר כבר לגדעון סער, מה קרה פה? את מי זה אמור לשרת? כן. ידיעה כזו שבן אדם שכבר עבר לגדעון סער, ועכשיו המפלגה של גדעון סער הופכת להיות מפלגה עם בני גנץ, אז הוא הופך אליו, אומרת, למה? כי רוצים לייצר איזשהו קו, איזושהי אמירה, ואיזשהו אינדוס תודעה, שמשהו מתחולל בפנים. הסיפור כן. הדגני הזה של החבורה הזו, של הנדלניסטים ביהודה ושומרון, לא אומר את זה על יוסי דגן, אבל... יש שם חבורה שעתיני השלטון הם המרכזים שלה. דרך אגב, הכל קשור בכל. תשים לב, זה בא מאותו מקום. אותה קבוצה, אותה אנשים שרוצים לתמוך פתאום בסרוגים. ברדוגו, תרשה לי להגיד לך משפט בעניין הזה. אנחנו כבר מעלים את דני זקן כדי לדבר איתו על מה שקורה בלבנון עם ההסכם הזה שחיזבאללה מברך עליו. אבל ברדוגו, אני רוצה לומר לך בעניין הזה של הכיפות הסרוגות. אתה יודע, אני באמת... לא היית הראשון שעלה על הנקודה הזאת וחידד אותה. אני רוצה רק לומר לך ממה שאני מבין משנות חיי, כי גם אני גדלתי באותה הרוגה שאתה גדלת. אני טוען ש-80% מהם... 13 מנדטים. 80% מהם לדעתי נמצאים אצל בן גביר ואצל נתניהו. 13 מנדטים הם
12 מנדטים מהם, זה האנשים הכי טובים בעולם מבחינת אידיאולוגית. ברור. Yeah, על המנדט הזה, אבל המנדט הזה הוא המנדט שיצר לעצמו את מקורות הכוח בתקשורת. אבל מלכיאור תמיד היה סביב השני מנדט, זה היה יותר טוב ממני, מי זה מלכור ומה, ומה הוא מייצג. ולכן הקבוצה הזו, תראה, אין אנשים טובים יותר מאנשי ההתיישבות היהודית במדינת ישראל, לא שאין אנשים, הם אנשים בדיוק כמו בדימונה ובירוחם, הם אנשים נהדרים, אבל ההנהגה שיצרה פה, והגוף התקשורתי שמייצג אותם, והגופים התקשורתיים שמייצגים אותם, הם עושים עוול. תראה כמה רעש עושים עם הסיפור הזה של הבית היהודי, שככל שעובר הזמן, מתברר שאת ברודני ואת את חגית משה פשוט צירף נפתלי בנט לשקט, כי הוא שולט עדיין במפלגה. נפתלי בנט שולט במפלגה שלו, והוא רוצה להגיע גם לבחירות שישיות. האיש שהקים, שנתן תנועה ליבתית ואמר אני מקים את זה בגלל שלא יהיו בחירות חמישיות, מקים את, רוצה בחירות שישיות כדי לחזור. הכל סביב אנשים שפשוט עליהם עובדים, אבל אתה יודע, מסתכלים עליהם. דני זקן, אני חייב לתאר לו. ביי, תודה.